רבה ראש הממשלה על הכבוד למתנדבים. אני נותן המון המון כוח לביצוע המשימה שאף אחד לא התכונן אליה. והמשכנו לשרת הדורות, אמרנו נעשה ונשמע. ואנחנו עדיין פועלים בשטח. גם היום ניקו מיגוניות בעוטף. אני המנכ״ל, הם הגיבורים, הם קדושים. בערב מתקשר אליי קצין, אומר לי, חיים, תקשיב, אני כאן עם הרבה עצים ו-125. אני אומר לו, עצים, אני יודע מה זה 125. הוא אומר לי, התבלבלתי, זה יותר, זה גופות. ניצחנו את המערכה הזאת, ניצחנו אותה כי היינו שליחים של עם, ניצחנו אותם כי תמיד הסתובבנו אחורה וראיתי, אדוני ראש הממשלה, את כל העם תומך בנו, מצפה מאיתנו, והרגשנו שאנחנו מחויבים להם, ואנחנו גאים שהיינו מחויבים, שעשינו את העבודה בצורה מושלמת. אדוני ראש הממשלה, אני יודע שאתה שומע ומנסים לחרסם באמת של הסיפורים. הידיים האלה נגעו בסיפורים האלה, העיניים האלה ראו אותם. אף אחד לא יכול לבוא מולי ולהגיד לי, זה לא היה או זה לא היה. הסיפור שאני אספר והתמונות שאני אציג כעובדות, לא ניתן להכחיש אותם. אדוני ראש הממשלה, אנחנו אומרים לך מהידיים מעדות ראשונה, התקיפות שצריך להראות שאתה מוביל, יש לה צדק. אלו לא סיפורים, זה לא דמיונות, אלו לא המצאות. ואחרי זה חברתי לצוות של זקה, התחלנו לטפל בחללים ובנפטרים. היו מראות ממש ממש קשים, משהו ש... כמה שחשבתי שאני, בוא נגיד את זה, מנוסה או עברתי דברים בחיים שלי, אבל לא ברמה הזאת. מהזוועות שהיו שם, מהמשפחות, שתי הורים ושלושה ילדים שקשרו אותם אלה מול אלה, ההורים מול הילדים קשורים עם הידיים אחור ופשוט יורים בראש, ומגופות של אזרחים שמלכדו אותם, שפשוט בנס גלוי פשוט החלטתי להסתכל על איזושהי בליטה הייתה מתחת לאחד הגופות, ומסתבר שזה רימון יד בלי נצרה, שהם פשוט הייתי הופך, וההלכה, אני חייב להפוך את הגופה עם הפנים לכיוון השמיים כדי לטפל בה, אז אם הייתי הופך אותה, אז לא היינו פה היום, לא אני ולא הצוות שלי. כל הכבוד לך, לא היית. אני חלק בלתי נפרד מהמדינה, חלק בלתי נפרד מהצוות, המלאכים האלה, שאני חייב לתת מענה. כמו מה שהאחים שלי פה עוברים, אני עובר יחד איתם, זה אין פה בית. הם באו פה לא רק להרוג, הם באו להשמיד, לאבד, כדי שלא יישאר זכר. הם השתדלו שמי שהם הרגו, דבר ראשון במסיבה לא היה אחד, שום גופה שלא היה לה כדור בראש, כולם היה להם כדור בראש, מעבר למה שעשו להם והתעללו בהם, הם וידאו הריגה על כולם, לא הייתה אחת שלא ראיתי כזאת. אותו דבר בבתים, איפה שהם הצליחו להתעלל, איפה שהיה להם את הזמן, הם התעללו, הם קשרו, הם אנסו, הם עשו כל מה שלא יעלה על הדעת, כל מה שעין אנושית לא יכולה לראות. אני בימים הראשונים לא הצלחתי לחבר שההולכים על שניים האלה עשו את זה. זאת אומרת, זה לא התחבר לי במוח שיכול להיות... יכול להיות דבר כזה. היו שם שני ילדים קטנים מחובקים ברגליים של ההורים שלהם. זה היה פשוט מקשה אחת. בחלק העליון שהסתכלנו היו כמין שלושה ראשים דבוקים חדשים. בבית הזה גרו חמישה בני משפחה. אבא, אימא וסבתא שגרה עם המשפחה הזאת, ושני הילדים. להוציא אותם מהחדר הזה ולעבור כל פעם על ארוגת יום הולדת. הוצאת את שני ההורים ואת שני הילדים? את כולם. וגם הסבתא הייתה שם? כולם היו. מחובקים. דבר לא היה ברור. ואחרי זה התברר שזה חמישה גופות. אתם נותנים עדות ישירה לזוועות האיומות ביותר שבוצעו נגד העם היהודי מאז השואה, וההבדל היחיד בין מה שקרה בשואה לגבי מה שקרה בעוטף עזה זה היכולת.
אם היו יכולים, היו שוכחים את כולם. להבין את הזוועה הזאת, פגשתי בגצר הבדואי, ששם נלחמו ערבים, יהודים, מוסלמים, יהודים ונוצרים, שכם ושכם. מספר לי הקציל הבדואי, הוא אומר לי, כמוכם הוא בא לשם, הוא אומר, הדבר הראשון שראיתי בדרך הכביש, אני רואה גופה של אישה עם ראש קרות. והבנו, מול מי אנחנו עומדים. ואתם ראיתם את כל מרחב הזוועות האלה. ואני רוצה קודם כל להודות לכם על תעצומות הנפש. שרואים את הדברים האלה ממשיכים הלאה, אני מקווה שאתם גם דואגים לעצמכם. זה גם חשוב. חשוב בדבר הזה. וכמובן גם שאתם עושים את העבודה הקדושה הזאת, וגם שאתם מדברים, אולי לא ביניכם, אבל כלפי העולם, אתם חייבים לדבר. אלה סיפורים מטלטלים, ואנחנו במאבק גדול. עכשיו, המאבק הזה הוא לא עומד להסתיים כרגע. הוא יסתיים כשהוא יסתיים. אנחנו חסל אותם. אין לנו אפשרות אחרת. אחרת לא נוכל לחיות כאן במרחב הזה. אבל אנחנו צריכים לקנות זמן. זמן אנחנו קונים על ידי הפנייה גם למנהיגים וגם לדעת הקהל. ויש לכם חלק חשוב בהשפעה על דעת הקהל שמשפיעה גם על מנהיגים. אנחנו בתוך המלחמה, היא תימשך, והמלחמה היא לא רק לטפל ב 1,400 איש, אולי יותר, שאיבדנו. איש ואישה וילדים ותינוקות ודברים שאי אפשר לתאר בכלל. אלא גם לתת לנו את המרחב להילחם. ואני רוצה להגיד לכם שהעם כולו, אזרחי ישראל כולם, מעריכים את מה שאתם עושים מאוד. תמיד מעריכים, אבל היום במכפלות גדולות. כי אנחנו במכפלות של זוועה. ואתם צריכים לשאוב כוח מהערכה הזאת. זה באמת ביטוי של אחדות ישראל. ואני באמת רוצה להגיד לכם שאני מלא התפעלות והערכה. ואני מודה לכם בשם כל אזרחי ישראל. תודה. תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה רבה לכם. תודה רבה.